הנאמנים והאמיצים, מתנדבים ומתנדבות בצבא, במשטרה, באזרחות, תושבים ותושבות, גברים ונשים תחת וקשישים, אשר התגייסו לנפשם במלחמת ההגנה על הגבול ועל האדם מאז שפרצה בבוקר שמיני עצרת, לזכור ישראל וירבה להציל והלאומים, וחמדת הגיבור, קדושת הרצון ומסירות הנפש של מנסים במערכה כבדה. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו כבית ישראל, השבויים והשבויות, בעבור שהעם מתפללים בעבורם, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם וישמירם מכל צרה וסוכה מכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם, יציאם מחושך וצמוות, וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם, ונאמר אמן. אחינו כבית ישראל, הנותנים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום מרחם עליהם ויציאם צלה לברכה והמפילה לאורה, ושיבחו וגאולה עד שתבוא הגאולה עוד זמן קריב לנו, ואמרו אמן. היום, כ"ה בתשרי, יום הזיכרון הלאומי הראשון לאירועי 7 באוקטובר 2023 ופרוץ מלחמת חרבות ברזל. זהו התאריך העברי שבו חלו האירועים אשר משנים את פני ההיסטוריה של המדינה. אירוע מכונן שמעצב בימים אלה את מדינת ישראל. אירוע אשר הופך את המורשת ההיסטורית, התרבותית והלאומית לחלק מזהותם האישית של כל אזרחי מדינת ישראל ולגורם משמעותי בעיצוב הזהות הלאומית של העם היהודי בארץ ובעולם. ביום זה אנו מציינים את חשיבות הזיכרון, הגבורה והתקווה. לתקווה יש מקום חשוב ומשמעותי בימי חירום כמו גם בימי שגרה. ההמנון של המדינה שלנו נקרא התקווה. כל פעם שאנחנו שרים אותו, אנחנו מזכירים לעצמנו שאת התקווה אנו נושאים שנים רבות ועדיין ממשיכים להחזיק, כי אנחנו רוצים שיהיה פה טוב. בסיום הכינוס, כשנשיר את התקווה, אני מבקשת מכם לחשוב על כוונה מיוחדת. דבר אחד שאתם מקווים בלב עבור כל האנשים שחיים במדינת ישראל, ולזכור שעלינו האחריות לטפח את התקווה, לתת לה מקום, לעודד לבוא. עלינו לחזק ולתמוך זה בזה, להמשיך לבנות ולצמוח, לשמר את ערכי האנושיות והמוסר ולהיאבק בכל כוחנו למען עתיד טוב יותר. ומחובתנו המבוגרים כאזרחים בוני קהילה להיות האור והתקווה, להוות דוגמה למשמעות בעשייה ובנתינה, בזיכרון ובעדות, בבנייה ובתקומה, בשיח ובכבוד, בתיקון הלב ובתיקון עולם. כעת אני מזמינה אתכם, את כולכם, לקחת חלק בשירה. השירה יחד משמשת לעתים קרובות כמגדלור של אור בתוך החושך, מספקת נחמה, השראה והשתקפות של חוסנה של הרוח האנושית. בתפילה לימים של ביטחון ושלווה, השבת כל החטופים לביתם, החלמת הפצועים בגוף ובנפש, ושובם לשלום של כל חיילי צה"ל. בשורות טובות.
נחלתנו, לא תיפול כעת רוחנו, מסביב ברזל של חרבות. ואולי תפרוס כנפיים, אל תתבע בת שנות 2000, עוד נצא לשיר ברחובות. ים הנצח מעולם לא נפחד, זכינו שקשה לראות. כולם ביחד אחד לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי! לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי!
עכשיו נשיר ביחד. זה השיר שאנחנו מקליטים השבוע ומצלמים ובסוף השבוע נרתיע אתכם בקליפ יפה, אז בבקשה תצטרפו לנו.